איך אז אחד אולי יענים כשחנו לך? אשרי אהיה שבביתך עוד יענו כסלע. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תהינה לדוד ומפנו אל מלך. אברך שמך לעולם ועד. אני אומר לך כבר לדעת שכל המעד. גדול אדוני, כולם מאוד וגדולתו אין חלק. דור לדור שמה מעשיך וכל זה יגידו. אדר גבול ודיך, אבקים למותך שיחה וחסד נורי אותך יום למותך ספר אין הזכר. רב טובך יביעו בצדקתך ירנק. אדון רחמנו נאי ערך הפעמים ולחסד. טוב אדוני לכל ורחמם על כל מעשיו. ידוך אדוני כמעשיך ועשיך יברכוך כבוד מלכותיך יום ירוכותך ידבר. להודיע אבני האדם לגבולות אבקות הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים. וממשלתך בכל דור ודור. סביך אדוני כולנו נופלים וזכויות לך עקב מעין יכול. אליך אין סברו, ואתה נותן להם את אוכלם ובעיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. סדיך אדוני וחודך וחזים מעושב, כל אדוני וחודך וחושך ראוהו באמת. רצוני היה עשיבת שבעת ושמם יושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמים. תהילת אדוני ידבר ביבר כבשה שקודשו עלי נחל ולחייה. מעטה ועד עולם, הללויה. יתגדל ויתקדש שמה רבה. יעל מהדברת נותיה וימליך מחותיה ויצא פורקניה ויתקרב משיחיה. חי יכול ויום יכול חי יכול בית ישראל. בעגלה בזמן קריב ואימרו אמן. אמן, ושמר הבא מברך לעיה. ושמר הבא מברך לעיה ולעמל מה יתברך. והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנסה, והתהדר, והתעלה, והתהלל. שמהדר קודשה ברכו. אמן. לעיל, מן כל מלכתה של הדת שבעדה ורחמתה. דאמירה בעלמה, ואימרו אמן. בן אדם, מלאך אני אדם, קום תרע ותחנוני, שפוך שיחה, דרור שמיחה, מאדון האדוני, רחץ ותהר, ואל תאחר, בדרם ימים בונים, ומהר רוצה לעזרה לפני שוכן נעונים ומפשע ועד רשע ברך ובחר מאזונים אנא שעי שמך יודעי ישראל נאמנים לך אדוני עמוד כבד והתגבר להתבדות על עדיי יחד את ראש וחורד הראש לכפר על פשעי כי לעולם כל מאמר אשר יעבור לבניו הם נקראים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם על פנים איך אדוני הצדקה אלינו בושת הפנים מה נתונן ומה נאמר, מה נדבר ומה נסתדר. נחפש הדרכים רחמנא לשוב אליך גביניך פשוטה, לקבל שבים, שבים אליך בכל לב. חרדך ורחמך, רחמך רבים בנו לפניך. דלתיך פתחו רחום וחנון. מלפניך ומגירך אל תשיבנו שומע תפילה אביך כל בשר יבוא שומע תחינה אביך כל אביך
ובואינך הרוחות. הנשמה לחלקוף בעולך. הנשמה לחלקוף בעולך. חוסי עמנך. הנשמה לחלקוף בעולך. לזמן שמך. אדנו על שמך. בעבור שמך. שמך נתראו. אלוהינו בושנו במעשינו, אין לנו פרשים, ילבו שובותינו, עדנו עם אבותינו, מנו מעלף עליך, אדוני אלוהינו, מנו מעלף עליך, יושב מרום, אנו הניסרות והנכלות, אתה יודע על זה עולם, אתה חופש כל חד לבטן, אין דבר דענה ממך, מעבוננו אנו באנו, מעבונות תשמור יד, עמך הסליחה, עמך אכור חיים, תראו על צדקותינו, רחמת פיר תחנן מפנינו, ישמע אדוני צלח אדוני המשיבה עשי אחר מערכם הישמע נקרא בן חבר מלך שיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כפרדם שבית יהודה בנוח הקוצר שיהיה ביחד מקווים ישועתך אבות ובנים עמוד בפרס בני יהיה נשחוק ינתך כשער מוות הגיעה אבל לנו עזרת ניצר חדש ימין בגלות ישן זכור בניך בארץ לא להם עזר נחתם גלי וגלמודה שבעת ותעלי לשמי מרומים אל מלך יושב על כיסא רחמים מתנהם בחסידות מעביר ראשון ראשון, הרבה לכנן חד דגים, ועל הפושעים, שזכור כל בצה ורוח, ורעתם להם דומם, אל הורד ארומה מידות שלוש עזרי, כל הנויום ברית שלוש עזרי, כמו שודעת לענב מתקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויתרא בשם, שם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד אמת נוצר חסד לאלפים נוצר עוון בפשר חטאה ונקה וסלח דלעבוננו חטאתנו ונחלתנו רחמנה התקלק לימד אברהם רחימה רחמנה התקלק לימד יצחק עקדה התקלק לימד יעקב שלמה רחמנה התקלק לימד משה נביאה רחמנה התקלק לימד אהרון כהנה רחמנה התקלק לימד די יוסף צדיקה אולי קרק ימד דבי מלכה משיחה אולי קרק ימד פנחס כנאה חמלי קרק צירות די שלמה מלכה אולי הם ימינה ועצמה פורקנך רחמנה בחיסופי הפינת אינני מפני כמך רחם עלן אולי קלג פותח ופרוק לן רחמנה דינה לפך לנהורה רחמנה דינה דחיית בגזור עלן חמלה הדרך שפי עלן חמלה ולא תתפרע כעובד הנבי שיננן רחמלה זיבח אשרי עלן רחמלה זכבן חפש לן חמלה חשוב עלן דבבן רחמלה דבבן סגי ענייתי עלן רחמלה התגלגלון רחמך עלן רחמלה כבוש חמדה ורוזה מנן רחמלה לתעבד גמיר עלן
רחמנה מכל נושבות דחובים ואל האב היען. רחמנה נאור טובח הנהר עלן. רחמנה סעיד וסמיך הבלן. רחמנה עבד עמנה אטלתה. רחמנה פתח שמיה לצלותים. רחמנה צלותנה קבל ברעבה. רחמנה קבל צלותים בעותים בעידן עקתים. רחמנה רחם על נשמתים. רחמנה שתת ותעיית עלן. יש לי שתי סופר בסקי. רחמנה טוב מרוזן. רחמנה בלה נהדר רחם מן קמה. ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון אל חפיים ורבחי זה באמת זה רחי זה לרפים סבא לא פרשע עד אבינקה לעבודנו חטאתנו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו גיבורים לעמוד בפרץ בגזרו היו לנו לחומה זוכים אב ולחשם דרך ראוכה עניתם גב ריחמת למענם מרוב עבודנו עבדו סעו אמלים נוחות עשו חודרי גדר, חמים בפרץ עיים, שוטטנו גר בפינות, שבנו אליך בבושת פנינו, אל מלך יושב על כיסא רחמים, נהג בחסידות, על אמונות עמות, מעביר ראשון ראשון, אני אחל החטאים, צחה על הפושעים, צד כל כובע זו ורוח, ונתן להם גומל, לא נתנו מעמידות שלוש עשרה, כל הרמבית שלוש עשרה, כמו שהודעת לענב מקדם, כן כתוב בתורתך, ילד אדוני בענן, תסיימות שאני מכרה בשם, אדוני ושם נאמר, ויעבור, אדוני על פניו, תמנו מרעות, שחנו עד דמעות, רחום כחי מדדנו, צעקנו מפינו חטאנו, עליון רחמך מעולם, נחם על הרעה, לא תתעלם בעיתות כאל, נפדע לעיני הכל, חתום פסת אבד יסין עלינו, יעמוד מנסתור לסדקנו, דרכיך רחום וחנון וכשו אז מלפניך אל מלך יושב על כיסא רחמים נהג בחסידות מוחל עבונות עמו מעביר ראשון ראשון ובמחילה לחטאים שיחה לפושעים שזכור כל מסע ורוח וחרעתם להם גומל אל הורתנו מנידות זכור לנו היום בלית שלוש עשרה כמו שאתה יודע לנו ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על בניו ויקרא
אלוהינו ונוחי אבותינו, אל תעשי מנוח, אל תוחז אליך במשפט, ובוא תוכח נגדך, שמנים סבריך אל תמח, תשתך לחקור מוסר, לחמך יקדם ורוחזיך, דלות מעשים בשוריך, ערב סלק מאליך, הורינו מזעקנו לך, סב ישועתנו במפגיע, תשיב שבות אהולתם, תחולי כי שמנו, זכור נעמת, עדות שכח מפי זרעו, אותם תעודת תתיר, סודך שים בלימודיך, דבור הגן הסהר, נעל יחסר המזר, יהדע את ישראל אשר ידעוך, מגר את הגויים אשר לא ידעוך, תתשיב לביצר הלכודים אסירי התקווה, ענר נעים להם נעבור, תבוא לפניך את תפילתן, אל תתעמקן את תחינתן, שאנחנו עשיפנים ושאול, תמיך אדוני אלוהים, צדיקים אנחנו ורוחתן, אבל חתן, אנחנו ואבותן, אשם, בגן, חזן, בוא נפגר שמוע, חייבים, ישם, חמוד את הפרו שלכם, חשב, איסור, אשם, ציערנו, ישם, אם התעסתם אנחנו ישענו אשם מכל אמבוש מכל גוי מכלה ממנו הסוס דוד בן חטאינו וחבל אביינו ונפרע פעירנו זהו מקדשנו חרב עוונו תירתנו הייתה לשמע איפי אדמתנו זה כוחנו ננוחי ועדיין נושבנו מתעייתנו ואחנה הספננו ונקשע עורבנו לומר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו צדיק ואנחנו אלוהינו חתן אבל חתן אנחנו באבות ריבונו של עולם את ודי על עבירות קלות וחמורות יצריע לילות ונשע להתעולל בי ועיניי לחתו יאות ולא בלילה לא ישבות שאלה בלילה עצות הרע בעיניך התלחשו יאללה של עוות יאל מצוות עשה ויאל מצוות לא תעשה ישמע כל בכי נורא עלילה אחרי יום הברים קולי אל תשעי ומעני את מקצת חטאי אני מזכיר לפני סופן ועתידו נודה על אפש העי וסדוני לעינינו עשינו עמלנו נמשכנו לדמימנו נתנו עולם עלינו סבאנו על שכנינו עבדים השגובן קוראים אין מי ידע צרות רבות צעור קראנו חד מהאלוהים חקת ממנו בעבוננו שבנו מאחריך דענו כצון לאבד בעדיין לא שבנו את דעייתן ויחנה הספנן מנת שעורפן לומר לפניך נונה אלוהים ורבותן וסדיכם אנחנו ורוחתן אבל לדוני אלוהים הרחמים והסליחות הרחמים והעשן יחום אנא תשת עלינו חטאת חטאנו צורנו סלח לנו יוצרנו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד
אדם ועד. אדוני מלך, אדוני בעל אדוני, אלוהי עולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. שחקים הרבים תח אדוני מלך עד לומי אורו זרח אדוני מלך ארץ כדרת גבלי שמיים כעשנים לך אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך ועד לא עשה ארץ וחוצות תחפש לקוציני ארבע תפוצות אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך יוחד ויהי אשר יהי הוא היה ומובל והוא יהי הוא ממית ומחיה פנם נוצר ואחריו לא יהיה לקדושת שיטה עשה ולעולם ולנו אדוני מלך נשיכת דבר חסדך על עמיתך למה יאמרו הגויים איינה אלוהים אלוהים בשמיים אחד אלוהים בשמיים עדותם כל יום פעמיים חי וקיים מלא רחמים מלא זכיות ולא שיחפש עשה בשמיים בארץ אם יום הלא מה תעשה ואם יום הלא מה תפעל יקום מעשי ידיו אלוהים שבשמיים שמע כולם קבל תפילתנו ברצון אדבר ואורך גלותנו וכרקם יוענו לרעה שלא שמי בנתכס לחובי אל תשכחם ותחמיר ואת ממם סלם סורות טובו ונעריקו גזרות כשווה רעה אין שבשמיים גזור עניין גזרות טובו גלי גבות מוכתך עניין מהרה שלא שמי דרש וחיים מצילן ושמי מיד קמם שבשמיים יעתי לנו היום כל יום ויום מתפילתם אין שבשמיים החזירנו בתשובת שלמן לפניהם ושם שמיד טבעי שלו מסיברם ונקרא ואתה תענן ושבשם זוכרים זיכרון טוב מלפניהם זכנו בדינם ושם בשמיים חמור עלים ואל תפן ועל עולנם חוס ורחם עליהם ושם בשמיים תהרנו מעבונם תהרנו מתומעותם ושם אין אמונה חמך עליהם ושם גבו שכובשם כלל תעשי מן שבשמיים הנחסנו למענים חצת לא חצת חמת לא חמת ושבשמיים מנה כל משאלת ליבנו לטובה לעבודתך ושבשם נחלום את נגמתם שבשם זכור חד נפילתם שבו מצוקת דוד הנופל אלוהינו שבשמיים ענת עתירתם עלינו מיום קוראים ענה מענן אלוהינו שבשם אצלנו הרע, שם שמים תנגיחותך, איתנו ישועותך, צדכם במשפטך, צדכם בדינך, שם שם חיילו לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך, שם שם היינו יריבינו עליהם, מעונים מעמך ישראל, בפרק כל חולי עמך ישראל, ובתוך חג השעה, שם שם שעית שבעתם, שית שלום ביניהם, ששבה במנותם, אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן סבא בעולם, תן שלום במלכויות, תן טוב מתן לברכה ועידן בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע. אלוהים יש בשמיים תיקון תפילתים גדלות בניך, אלוהים יש בשמיים עשה עמנות לטובה, שמנות לישועה, שמנות לרחם, וסולגן ויבושו, חזרו יבן ויקן, ידענו לעזרתן ונלחמתן, ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור, הבית לבילית אל תפל בידך איתנו, אני בעד בעונה הזאת, עלינו אבינו, עלינו בוראינו, עלינו גואלינו, עלינו דורשנו, עלינו הוד והדה, עלינו עתיק ונחם, עלינו זך וישר, עלינו חי וקיים, טהור עיניים, נושב שמיים, כביר כוח,
בנו אל חפץ בנשע, מלך מלכי המלכים. עלינו נורא ונשגב, עלינו סומך נופנים, עלינו עוזב דלים, עלינו חודנו מציל, עלינו סדיר ומסדיר, עלינו קרוב לכל קוראיו, עלינו רם ונישא, עלינו שוכן שחקים, עלינו תומך תמימים, Amen.
רבי יוסף חיים הבן איש חיים.
שלא מובנה והייתי שמעך נעשים על הרבים וצרופים על יחוד קידושת שלך אדוני עשי למען שלך עשי למען שלך סימן עמיתך, סימן בריתך, סימן מודך, סימן דתך, סימן הדרך, סימן ביעודך, סימן זכרך, סימן חסדך, סימן טובך, סימן יושרך, סימן כבודך, סימן לימודך, סימן מלכותך, סימן יצחך, סימן סודך, סימן עוזר, סימן פרח, סימן זכתך, סימן קידושתך, סימן רחמתך, סימן שכינתך, סימן תורתך, סימן אברהם יצחק יעקב, סימן משה בן אהרן, סימן יוסף דוד ושלמה, סימן יהושע עיר הקודש, סימן ציון משכן כנבואה, סימן חורבן ביתה, סימן שלמות חלך, סימן ישראל העניים, סימן ישראל הדלים, סימן ישראל השרויים בצרות, סימן יתומים ואלמנות, סימן עוד ישדיים, סימן אמוני חנה, סימן תינוקות של בית רבן שלא חתים, סימן אנחנו לא למענים, מעלה ואושיעם, שלמען אלוהים יכולים היום לתפילתנו, כי תהילתנו, דעני לעניים, דעני לעשיקם, דעני תבילי ליבה, דעני שבילי דעתה, דעני מכירי רוחה, דעני למין ולמוריה, יצחק במדבך, דעני יעקב בבית אל, דעני יוסף בבית אסירם, משה אהרן על ים סוף, אהרן במחתה, ופנחס בשיטים, שועם בגלגל, אני ברמה, שמואל במצווה, ודוד ישנו מינו ממשליים, גם בהר הכרמל, שאביר יחום, חזקיהו חיים אותו, ולמגעי הדרה, לחנניה מישר ועזר אבי מועטו נורא יקדים דם, דניאל בומבה ואני אמתם, יודכה ויסר שכן הבינה, אני עזרה בקולה, חוני במעגל, עצרי מחזיר אותי מיותי בידה ודם, מראה עלינה, עמנה שזיק, עמנה פירות, רחמנה, תתבילי רחמי לחם עלינו, על כל אנשי ביתר, על כל ישראל רחם החשוכן, הוא רבי, כאילו אמיתי שמח רבה. עם אפס רוב הכן, אוהן, שיקן עברי כן, חשוב ילכו
Yeah.
ויתבונן ויאמר, וידבר ויסתדר, יציר חומר אשר תשוב, גבייתו כאבדת, ייתן לך האדם, תרשם ויצדק, אלוני לב ונבחר לב, כתובים בסבר ימם, אילנם. זאת לילה לך תמו עבדיך במהלה זכות ארוך להם תזכור גם דפן למהלה בני עדתך כי מקדם בדוש לקום והיא יד אדוני, כי רבי רחמיו עליי. אדוני, אני חושב יחידים שהרמדים בלילות, ואותה שאני מזכת שאני בלילות. אני חושב, אינני עוד השם. שומע אומר, אבי לחמה לחמי המצבור, אומר, נבוא בן המצבור, אומר, אלא בקדם, וזה בלילות. הדין הזה, מה המשים לך, כאילו בין זה, ולך לצבור, כאילו בין לך איתנו. מעבוננו, אנו בנו, אללה יחסלם, אנו שירו, יבואו בנשותך, אתנו, אתם סלחנו. אם אשבינו כתועדי אללה ונוחמי הדדים ועליו נוצא מכסדימים ותובי בגסדים ותוכלים ותוכלים וחתם דום סלח לאמן חתם ובינו לצון ולנענו את רצון עדבו לנך לרצון חושב גברו מלצון נזכו היום לב ומשבותים חתם אדום סלח לנו נלבינו פשעו עבירם ולהיתה צבעת עירה עלתם עזס ולם בעירה רמב״ם מחום מנורה, תמתו זכור הידון לנו, ומשות יוחדנו אדם, סלח לנו. אתה עלו לחלות פניך, כי חסד אמת יקדמו פניך, נא אל תבישנו, נא אל תשיבנו רחם מלפניך. ממעונך אתה לבקש ממך כפרה היום ונורא מסגר לעיתות בצרה תחיינו תחוננו ובשמך נקרא ישוע ורחמים ממעונך מרנה לי בשמיה לך מתחנן כי עבדה לי מתחנן למראה אבל אני בא לתי יובדה אלא נהדר רקם ממקמך מרנה לי בשמיה לך
תעמך בית ישראל בצבותין ותחנוני, ערב ימינה ועצמך פורקנך, סברה לחייה ומתייך, נתרצה לרחמים, מתבייס ותחנוני, תרצה להתבייס לעם עני ומדולדל, ורוקן עד מאלמן של זבן ומיקנים, ורוק יעקב מרעד וחקסיק זרעי מהרון לשביה, מחי ומסי ממית ומחי מסית מן שאול, לחיי עלמה, ברב קרחתי, אבו הינקי, אבו ידי חייס, עשי די חבר, עבדה די מרים, נפי וקולת, מרי דאים, דבר כל הרי, ורב מוכרח ענן, חתנן כמח, הרב ירב שיל, מריד דין ומרדי, עבדה חנן, רדנן כמח, הבי מסתב ישיביה, והבי מלכיותה, בבעו מנך, במתו מנך, ברחמך דין פישיל, עשי די חייבין, תתקפו ענן עד דלנבי, גמירה בשביה, מחי ומסית, ממית ומחי, מסית מי שאול, לחיי עלמה. רחמים פשוטים, ביקשנו ממך, ירבים רחמים עמך. צדקה וחסי עשינו מען שמך, ענה אדוני אלוהינו, עשר ממנו בידינו, ובדי כל עמך וישראל, כל מקום שם. דבר חיי רע ורע בשביל ומזעו מושכים מהגפה וסתם יצרה וחולה מרעיד יצר מעמך חיים טובים שאלנו ממך כי מכל חיים עמך צדקה וחזיר עשים מלמן שמלך ענה אדוני אלוהינו עשה ממנו מבדינו מבדי כל עמך וישראל בכל מקום שהם דבר בחיים ורעבו ורעבו שביעו בזהו בשכם הגפה וסתם יסרר החולם ורעים יסרר עמך איסר לעמך עיניך אדוני נשאתי עיני שמה כל תחנוני כגודל חסדיך וירבו ענחותי כי כל עוונותי שתה לי נגדיך עביר חדתי אלוהי שועתי וגם את דמעתי שימה בנודיך Yeah.
קבץ מפוזרים בחבלי צרצרים בלע ומאכזבים שרפו מועדיך ומגל אל אישה כל אשר פעלת כי צדיק אתה בצדק מעדיך יחפר סברי Amen.
שמור שרי דוד קדש שמר הבא בעלמא דברך יעוטף ימיך מלכותך ויצמח פורקנך ויקרם נשם חייך כל מלכון וחייך כל בית ישראל בעגלה ושמר קריב ואימרו אמן ושמר הבא רק לעולם המאים ורם ושתבח ויפאר ויתרומה ויתנסה יתהדה ויתעלה ויתהלל שמעד קדשה ויפה אלא מכל מלכתה שירתה שמעתה וחמתה ואמירה בעלמה ואמרו אמן תענו ותעתרו ולחמים מן השמיים תקובל צעקתכם תמקביל לכם מרצון תענה כל עתירתכם תהיה בכם את השגותו ואתונגי לבותכם ומצבח לכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כשאת מלאכם חיי רצוננו אמר אמן לבן קבל צלותנו ועודניים כל צלות דהון ועודהון כל מצלם ולם אבונת משמעי ורבינו יש לרבה משמעייה האם סבב שלך נעמי שזה מופוע ולסחק הפלא ורבח ויצנע לא, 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 ישראל ואמרו אמן עשה שלום במרומיו וברחמיו רבים יעשה שלום עלינו וכל עמו ישראל ואמרו אמן שיר המעלות ממעמקים כרדיך אדוני, אדוני שמעה בקולי תהיינה אוזניך קשורות לכל תחניי עם עוונות תשמוריה אדוני מי יעמוד כעמך השמחה למען תברא קביתי אדוני כבדה נפשי ונדברו הוחלתי נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר יחד ישראל אל אדוני עם אדוני החזד והרבה עם מופדות והוא יבדק ישראל אל